זאבים, תגידו לי עכשיו, כאילו באמת עכשיו, אני צריך את העזרה שלכם. יש פה איזה יוטיובר שבא לי להיות אצלו בלייב. הקלטו מה זה כותב לי. אוקיי. רגע, רק אני אבדוק שאתם באמת פה. שאני לא שומע, דיברתי. כן, אתם פה. אוי, עשיתי משהו בטעות. בואו נגיד ככה. אז מה קורה זאבים? והיום אנחנו בעוד סרטון חדש ומצליח וקלטו, אני מנסה לפתוח דיסקורד וכן, כי אני רוצה קצת גם אני קצת לעשות טריידים. אף אחד לא יודע, אבל השגתי לבקס סטורניטה. אני יודע שבתגובות תגידו לי שזה גרוע, ובאמת זה גרוע, אבל זה הדבר הכי טוב בבית שלי. וגם דגוין, אם אתה רואה את הסרטון הזה, אני אוהב אותך. בא להיות בלייב שלך. בבקשה. תראה את זה. בבקשה. גם כולם תייגו את דגוין. גם בכל לייב שלו. תראה בערוץ של הזאב השולט בלקה מה הוא העלה עליך. וכן, זה היה סרטון היום. מקווה שנהנתם. יאללה ביי.